היי חברים, זה אייל. הגעתם לפרודקט בילדר, ופה תוכלו להקשיב לשיחות המוצר הכי מעניינות. המסע שלי החל ב-2012, כשלמדתי מה זה פרודקט בסטארט-אפ שלי. מאז עבדתי בתעשייה, ומ-2017 החברה שלי מייעצת למגוון חברות. הדרייב שלי הוא לעזור לכולנו להשתפר כאנשי מוצר. ולפני שמתחילים, אם אתם נהנים להאזין לפרודקט בילדר, תדרגו אותנו בבקשה ב5 כוכבים בספוטיפיי. זה ייתן לי אחלה פידבק שהפודקאסט נותן לכם ערך, וזה ישמח אותי מאוד. אז יאללה, מתחילים. גילי, איזה כיף שאת פה. איזה כיף להיות פה. עשינו את זה. נכון. נמצאת איתנו גילי מפלייטיקה. ניסינו כמה פעמים להקליט את הפרק הזה. נכון, כיף שסוף סוף הצלחנו. ממש. ואני רוצה שתספרי בכמה מילים על עצמך. איך הגעת לפרודקט? אז למדתי פסיכולוגיה ומדעי המוח, וחשבתי שאני אהיה או פסיכולוגית, או חוקרת מוח מוסמכת, ואחרי שניסיתי גם וגם, הבנתי שזה יותר מדי ספציפי, כל אחד מהם בנפרד, ושמשהו שאני מאוד אוהבת על עצמי, זה שאני גם אוהבת אנליזה, וגם אוהבת מחקר, וגם אוהבת פסיכולוגיה, ולהבין ככה את נפש האדם, והאמת, על ההתחלה תפקיד ניהול מוצר סופר קרץ לי, בעיקר בגלל הסופט סקילס שתיארו שם, והאבסורד בניהול מוצר זה שמחפשים אנשים עם ניסיון, אבל לא הבנתי איך צוברים את הניסיון, זאת אומרת, איך מצליחים להתחיל. ואני זוכרת שעוד אז אמרו לי מתגלגלים, אני שנאתי את המשפט הזה, כי מה זה אומר ואיך מתגלגלים? והתגלגלתי. זהו, מצד שני במדעי המוח ובפסיכולוג לא מתגלגלים, נכון? זה הכי הפוך, וזה גם חתיכת מסע. ממש ככה. אז בעצם, כשהחלטת שאת רוצה ללכת לפרודקט, בעצם תוך כמה זמן הפכת באמת לפרודקט? 3 שנים. 3 שנים טוטל. אז ספרי טיפה על הדרך, איך הגעת לשם? התחלתי בכלל מעולמות של ייעוץ ומחקר לשיווק. זאת אומרת, היינו עושים קבוצות מיקוד ורעיונות עומק לכל מיני לקוחות, נגיד בנק הפועלים עכשיו רוצים לבדוק איזו אפליקציה חדשה, אז היינו נפגשים עם לקוחות ושואלים אותם שאלות, ושם הבנתי כמה אני אוהבת להבין איך אנשים חושבים, למה הם בוחרים את הבחירות שהם בוחרים. כבר היה תחום שעניין אותי, ומשם התגלגלתי להיות יועצת אסטרטגית בחברה של שיווק דיגיטלי. פתאום עברתי לצד של ה-PPC ובניית וידאוים ופרסומות לשוק האמריקאי, כזה חברת B2C, ואז פנה אליי מישהו שהוא HR בפלייטיקה, ואמר לי, האוסף דברים שאת מציעה מתאים לאקדמיה של ניהול מוצר. ובעצם בפלייטיקה יש אקדמיה של ניהול מוצר, הוא לא ידע שזה מה שאני רוצה, הוא קלט כנראה את הלינקדאין שאותו אני בונה, וזה היה סופר מרגש, והזדמנות מטורפת שפלייטיקה מציעה האמת, עוד חברות מציעות על זה, אבל אקדמיה חודש, מכשירים אותך להיות מנהל מוצר, בודקים לפני זה את הסופט סקילס שלך בעיקר, ואיך אתה חושב, ונותנים הזדמנות. יש פה עוד דבר, גם הרבה מנהלי מוצר, אולי בגיימינג בכלל אני מרגיש את זה, מגיעים באמת מתחום של שיווק. נכון. כי לביזנס יש משמעות, נכון? לגמרי. האקונומיקס של המשחק. זהו, אני זוכר שגם רון פינקלשטיין דיבר על זה, נכון? כן, שמעתי את הפודקאסט של רון, גם היה פלייטיקן הרבה שנים, ולגמרי, יש משהו בניהול מוצר שאתה גם צריך להבין את הביזנס, ואתה גם צריך לדעת לשווק את המוצר שלך. את הפיצ'ר שאתה עובד עליו, זאת אומרת, יש בזה משהו מרקטיאלי גם שמגיע עם זה. אז בואי תשווקי לנו, מה את עושה היום? על איזה מוצר את עובדת? אז אני נמצאת במשחק שנקרא רידקור, בפלייטיקה, אנחנו עובדים במשחקים, זאת אומרת, כל משחק הוא כמו ביזנס קטן, אז אני נמצאת ברידקור ספציפית, והוא אוף מוזר בתוך פלייטיקה, שמעתי בפודקאסט של רון אגב, שהוא פירק לאיזה סוגי תחומים יש במשחקים, את הסושיאל קזינוס, את הקז'ואלס, רידקור זה משהו אחר, זה ז'אנר בתחום של עיצוב פנים, יש וקום מאוד גדול בעולם של המשחקים, שזה סופר מעניין, אבל גם מאתגר, זאת אומרת, זה לא הקהל שאנחנו מכירים, לא כל הפיצ'רים שאנחנו כזה נורא יודעים להעתיק ממשחקים אחרים, עובדים, מדובר על אוכלוסייה אחרת, קהל יעד של נשים קצת אחרות. אז רידקור זה משחק עיצוב, שבעצם שחקניות צריכות לעצב חדרים, נגיד אני נותנת לך לעצב את הסלון,
הן מעצבות אותו עם כל מיני חומרים, מגישות אותו להצבעה, ואז שחקניות אחרות מצביעות להן, והשחקנית הכי טובה מנצחת המקום ראשון, וזאת שפחות טובה מנצחת מקום עשירי, וזה הקורלופ. את נורא מדברת על שחקניות, אז בעצם תספרי דקה, כמה הם, אני מבין שבעיקר נשים. נכון. בכללי, בקז'ואל, במובייל גיימינג, במשחקים של פלייטיקה, זה בעיקר נשים, בגלל זה אנחנו כבר התרגלנו להגיד שחקניות, כדי להיכנס לנעליים של היוזרים שלנו. וכן, הרוב המוחלט זה שחקניות נשים. במשחקים בדרך כלל זה יותר 50 פלוס כזה, אמריקאיות. ברידקור דווקא האוכלוסייה קצת יותר צעירה, כי זה משחק קצת יותר צעיר, והוא פונה קצת לאוכלוסייה אחרת במעמד סוציו-אקונומי קצת יותר גבוה, שקצת יותר מבינות עניין, שקצת יותר שואלות שאלות, וצריכות לקבל יותר הסברים. אני חושבת שזה אחד הדברים שלנו בפלייטיקה האתגר, להיכנס לנעליים של שחקניות שאנחנו לא רגילים, ולהבין מה מתאים להם ומה לא מתאים להם. אז אוקיי, אז קחי אותנו אחורה, בעצם את בחברת קונסולטינג הזאת שהזכרת, עשיתם בעצם תהליך דיסקאברי. נכון. בעיקר. אז איך היית חלק מהתהליך דיסקאברי של רידקור? איך זה נראה? אז כן, באופן יחסי כן, נכנסתי יחסית בתחילת הדרך שרידקור הייתה בפלייטיקה. זה גם אגב מה שעשה לי את זה, זאת אומרת, מההתחלה אמרתי, אני רוצה את רידקור, והיינו גם נפגשים עם שחקניות, קבוצות מיקוד, ממש כמו שעשיתי בתחילת הדרך שלי, להבין קצת יותר מוטיבציות שלהם. יש בפלייטיקה מחלקה שלמה, כמו סטודיו משל עצמו, שהוא נקרא ביזדום, ומה שהם עושים זה מחקר שחקנים רוחבי, בין כל המשחקים. ממש כמו ספק חיצוני שאני הייתי אז, רק בתוך פלייטיקה, וזה דבר מדהים. איך זה עובד? את מגדירה להם בעצם מה את רוצה לדעת? הם מגדירים, איך זה נראה? אז אנחנו מתחילים ביחד בפגישת אפיון, אני מציגה להם את הדברים שמעניינים אותי, והם קודם כל שואלים שאלות כדי להבין בעצמם יותר, ואז אנחנו מבינים איזה סוג מחקר אנחנו רוצים. זה יכול להיות או סקר, או קבוצות מיקוד, או גם וגם, או גם כל מיני פלייטסטים שממש נותנים לשחקנים לשחק ומקליטים אותם, ואז שואלים אותם שאלות אחרי זה ומבינים קצת יותר איפה הבעיה, באיזה נקודות הם נתקלים. סופר מעניין. אני סקרן. בדרך כלל, טוב, אני חושב שאני יודע מה התשובה. בדרך כלל, אבל יש את האינסנטיב של למה בכלל לעזור לחברה, נכון? איך להעלות אותם, איך להוציא מהם. אז מה, אתם נותנים קרדיטים? מה אתם נותנים כדי ש... כן, כן. In-game currency כזה, שהם ישחקו יותר, וזה לרוב מספק ומשמח אותן. אגב, השחקניות ברידקור, בניגוד למשחקים אחרים, רוצות להביע את עמדתן. זהו, הזכרת את זה, אז בואי, תספרי טיפה, איך באמת נראה הרעיון הזה שעשית? נפגשים בקבוצות מיקוד, שחקניות, 10 שחקניות יושבות להן בזום, ומתחילים לשאול אותם שאלות, קודם כל מה זה רידקור בשבילהן, ולמה הן באות לשחק שם, ומה כיף יותר ומה כיף פחות. וכמובן לא, הרבה פעמים יגידו יקר ועולה הרבה כסף, וזה קשה להתקדם, ויש דברים שאנחנו צריכים להבין שאוקיי, אנחנו יודעים, וככה אנחנו בנינו את הכלכלת משחק, אבל האינסייטים חשובים בעיקר להבין את החוויה שלהם, ומה זה המשחק עבורם. זאת אומרת, אנחנו גילינו לשחקניות שלנו שהן לא קוראות לזה כל כך משחק. הן אומרות, אני באה ללמוד עיצוב, זאת אומרת, זה הדרך שלהם לתרץ את האסקפיזם הזה, וכבר להבין שהם לא רואות את זה כמשחק עזר לנו. א', כדי להבין איך אנחנו רוצים לתקשר להם דברים בתוך זה, וב', כדי להבין שאם אנחנו רוצים שזה יהיה משחק, אז אנחנו צריכים להתחיל להסביר להם שזה משחק. יש פה עוד עניין, פתאום כאילו על... בניגוד למשחק, אני חושב, תקני אותי אם אני טועה, על משהו שאני לומד, שיש לו value שאפשר לקמת אותו, גם אפשר לגבות יותר כסף, נכון? זאת שאלה. לאו דווקא, כי בסוף יש לי כסף מסוים, אני חושבת שהמתחרים שלנו בעולם המשחקים זה לא רק משחקים, זה כל המדיה, זה כל מה שעולה לי כסף לתוכן אישי ולפן ולהנאה שלי, הזמן הפנוי שלי. ולכן אנחנו מתחרים גם על הזמן וגם על הכסף שהייתי משקיעה עבור הפן והזמן הפנוי שלי. אז אני חושבת שאם אני רוצה להשקיע אותו במשחק, אז אני אשקיע אותו במשחק לא משנה... אתה מבין מה אני אומרת? איזה סוג של משחק זה? אני מסכים איתך, אבל זה הכניסה לדבר. once אני מושקע, או מושקעת במקרה הזה, ואני עכשיו משקיעה בעצמי, קדימה, וזה לא כדי to pass my time, יש לזה ערך אחר, אני חושב. זה נכון. זה יותר קל לתרץ את זה שאני מוציאה כסף על תחביב מאשר על משחק. יותר קל לייצר את habit. נכון. מעניין. איזה עוד תובנות קיבלת מהם? מהשחקניות עצמן...
בעיקר הבנו שהן רוצות היו לשחק יותר חלקן. מה זאת אומרת, מה מונע מהם כרגע? אז לא כרגע, אז, כן? אנחנו מדברים על תחילת הדרך, וקלטנו שאנחנו, בעצם יש פה משחק, אבל שהבסיס של משחק לא קיים בו. מה זאת אומרת? איך המשחק אז עבד? היו עולים כל מיני חדרים לעיצוב, ל-48 שעות, ונעלמים. לשחקנים קיימים זה סופר מרגש, נכון? זה גורם לי לחזור יום אחרי יום, זה עושה איזה סטיקינס, רטנשן. אני דווקא חושב על תסכול, מה, אני השקעתי בדבר הזה ופתאום נעלם? אבל כבר השקעת בו, כבר הצבת אותו. אתה צודק אגב שאין לי איזה לגאסי שנשמר איתי, שכל הדברים שעשיתי כבר וכולי. וקלטנו שיש שחקניות שהיו רוצות גם לשחק יותר, נגמר להם כל האתגרים שקיימים היום, והן רוצות עוד. וגם בדאטה ראינו שאנחנו מגבילים את עצמנו כביזנס, בכמות אתה יודע, האנגייג'מנט שיכולנו לייצר מהמשחק הזה. זה היה כאב ראשון. כאב שני שגילינו גם דרכן וגם דרך הידע שלנו על משחקים, זה שאין לנו שליטה בחוויית שחקן. תחשוב שאז שחקנית הייתה מגישה את האתגר שלה להצבעה, והיא הייתה יכולה לקבל בין מקום ראשון לעשירי. אז מי שקיבלה ראשון, בהכרח מנעה ממישהי אחרת לקבל ראשון. וזה יוצר חוויית תסכול, אנחנו כביזנס לא יכולים לייצר לך חוויה חיובית, חוויה שתגרום לך להישאר, אם יש שחקנית שהיא קצת פחות טובה, לגרום לה להצליח וכו'. זאת אומרת, משהו בזה סותר כל משחק שאנחנו מכירים, שבו אנחנו קצת שולטים על החוויה, ואנחנו יודעים לגרום לך לחוויה של הצלחה והצלחה, ואז שיט רגע כישלון, ואז אולי אני אשלם, ואולי אני אתקדם בפיצ'רים אחרים, אתה יודע, לבנות את החוויה הזאת הוליסטית. ומה זה התבטא, העניין הזה? כאילו, זה עלה בשיחות, איך זיהיתם את זה? אז קודם כל, היינו בודקים בדאטה, והיינו רואים טרנדים של שחקניות שקבוע מקבלות מקום תשיעי עשירי. וזה הרבה פעמים במתאם עם נצ'רן, עם נטישה. איך זיהיתם את זה? איש הדאטה שלך בא ואמר לך את זה? איך זה נראה? התחלנו לשאול הרבה שאלות את הדאטה, כי כולנו היינו חדשים במשחק, אז כולנו רק באנו לחקור, ואחד הדברים הכי ראשוניים שהיה זה שאיש הדאטה היה צריך לעשות איזשהו ריוויו כזה, לכל עובדי הפלייטיקה רידקור החדשים, בואו נכיר את המשחק, את הסטטוס שלו היום. ולאט לאט התחלנו לזהות את הכאבים האלה, כן? עכשיו זה חוכמת הבדיעבד, לקח זמן להרבה פעמים לאסימונים ליפול, אני יכולה להעיד שבתור אחת שהייתה אחראית על חוויית הפתו, first time user experience, אז קלטתי כבר על ההתחלה שאין לי איך לגרום לשחקן ליהנות ולהישאר, ואתה יודע, כאילו כבר שם חוויתי את הכאב. כי מה? כי יש איזשהו פרק זמן שאת מדעת, את לא תגידי לנו כמה ימים, 24 שעות, אני לא יודע. הרבה יותר, כן. אוקיי, כן, משחקים זה כנראה אחר, ואז היה שם צ'רן משמעותי שבעצם... נכון, זאת אומרת... בגיימינג באופן כללי אנחנו מודדים ימים כזה בתחילת הדרך, day 2, day 7, day 30 וכן הלאה, יש כל מיני מדרגות, וראינו נטישה גדולה ב-day 2. שזה הסימן הכי גדול. הכי גדול, זה המדד הכי גדול להבין איפה אנחנו וכמה אנחנו טועים. אגב, תמיד המדד הזה הוא נמוך, זאת אומרת, רוב השחקנים לא יחזרו ליום השני, אבל השאלה מה האחוז. והבנתי בחוויה שלי כמנהלת מוצר שחוויית הפתו מאוד קצרה. זאת אומרת, אנחנו עושים איזה שני אתגרים, אנחנו מלמדים אותם את הרעיון ושולחת אותם לעולם האמיתי, שהוא לא עולם שבו אני לא שולטת על התוצאות שלו, אני לא שולטת על מה הוא יעשה קודם ומה אחר כך. ואין לי איזה חוויה של פרוגרשן. או של הצלחה, מעבר לאונבורדינג הזה. לגמרי. אז בעצם מה הדבר שעשית? אז הבנו שאנחנו רוצים לייצר את רידקור כיותר משחק, והסתכלנו קצת על משחקים אחרים, ועל מה אנחנו יכולים לעשות בצורה הכי דומה, אך כמובן שונה, ממשחקים אחרים, והחלטנו לעשות מה שנקרא סאגה. כבר תספרי על זה, מה היה הרפרנס שלכם, למי השוויתם את עצמכם? השווינו את עצמנו קודם כל בתוך פלייטיקה לסוליטר. איזה כוח זה? מטורף. כן, זה כאילו מתחרים, אבל אני יכולה לדעת עליהם הכל. שזה פרייסלס, ממש. אתה מדבר איתם ואתה שואל אותם מה הייתם עושים אחרת, ומה בדיוק כן עבד, ומה לא עבד, ואתה יכול ממש ללמוד. אז הסתכלנו על סוליטר, שזה המשחק שהוא הכי דומה, אך שונה לאיך שחשבנו לעשות את זה,
בינגו עזרו לנו. את חייבת להרחיב. מה הקשר בין סוליטר ובינגו לבין זה שאני עכשיו הולך ומעצב חדרים עם מסכים? קדימה. שוב, אז קודם כל, רידקור אוף מוזר, משהו ממש דומה לזה, לא היה לי. ואז אמרנו, אוקיי, בוא נלך לעולמות קצת דומים מבחינת מה השחקניות שלנו אפילו משחקות. והן משחקות casuals, הם לא ישחקו סושיאל קזינו, אוקיי? לא משם הרגשתי שתגיע לי ההשראה. הן דומות יותר באופן שהפורטפוליו שלהם לשחקני casual. מה אצלי זה casual, ג'ונס ג'רני, הוא משחק שאפשר גם לדבר עליו, וסוליטר. בשניהם אגב יש פרוגרשן, יש ממש סאגה, זה כן, נקרא. כן, בסוליטר? וואו, לא כן, ידעתי את זה. שלבים, שלב אחר שלב, שאני או מנצח את השלב, או מפסיד, וככה אני מתקדם הלאה, או לא מתקדם, או נתקע ועושה את השלב שוב. והחלטנו לקפוץ למים ולעשות את הדבר הזה, כי זה ענה לנו על שני דברים, אחד על חוויית הפרוגרשן והשליטה, ושתיים על זה שהתוכן הוא אינסופי. אני לא מעלה את חדרים ומורידה אותם אחרי 48 שעות, אני מייצרת תוכן שנמשך ונמשך, כל עוד את רוצה כשחקנית להמשיך לשחק. בואי נתעכב על זה גם. אוקיי, אז הזכרת מקודם שצריך למכור ולשווק כמנהל מוצר, נכון? מנהלת מוצר. כן. אז איך הלכת אוקיי, היה לך רעיון, היה לך ויז'ן שכנראה הוא הגיוני, אבל יש לו משמעות, יש פה אפורט, אז איך הלכת ושיווקת אותו? אז קודם כל אני אגיד שבזמנו היה GM שהוא היה מעצמו מגיע מפרודקט. GM זה כמו המנכ"ל של הסטודיו, והוא בעצמו הגיע ממוצר. אז אני לא אתיימר, אנחנו ישבנו ביחד בחדר, מה שנקרא 24/7, וחשבנו איך אנחנו יכולים לפתור את הדבר הזה. זאת אומרת, הרעיון ממש צמח ביחד. ולכן למכור את זה לא הייתי צריכה במובן של היי הנהלה, תשמעו רעיון חדש שלא שמעתם קודם, אלא, אוקיי, בנינו פה ביחד, יש לנו נימוקים למה זה הדבר הנכון, ולגמרי היה את הגב בהיבט הזה, זאת אומרת, ממש בנינו את הדבר הזה ביחד, כי זה גם לא היה אתגר, זאת אומרת, גם הוא פעם ראשונה בנה משחק, זה ממש הייתה חוויה, שיש משהו שהוא עובד טוב, אבל הוא עוד לא משחק, כמו שאנחנו מגדירים אותו בפלייטיקה, וצריך להתחיל לשנות את הברזלים ולבנות אותם מחדש. ועד לנקודה הזאת בעצם המשחק הפסיד כסף? הוא לא הפסיד כסף, אבל לא היה פוטנציאל לגדילה. אחרי הקורונה, בקורונה המשחק ממש עבד טוב, אבל אחרי הקורונה, עוד לפני שפלייטיקה נכנסו לתמונה, כבר הייתה דעיכה מאוד גדולה. כי בקורונה לכולם היה זמן, והם שיחקו והתפוצצו, ואיזה כיף ואיזה נעים, אבל כשנגמרת הקורונה, וכולם באינפלציה, ולא כולם היו רוצים להמשיך, אתה יודע, אין להם את כל הזמן כמו שהיה, וגם לא את כל הכסף, אז כבר צריך לשחק עם דברים אחרים, ולשכנע את השחקנים שלנו להישאר בדרכים אחרות. אז הנה הקייס שלך, ככה בעצם לגמרי. מכרתם את זה. אז כאילו היה כתף מההנהלה? לגמרי. ואז בעצם יצאתם לתכנון של הדבר הזה? נכון. כי צריך לפעול פה כזה נורא מהר, נכון? מצד שני זה מהלך. קודם כל, כן. כפרודקט אני מכירה שזה כזה מהר, אבל טוב, זה האג'נדה. ולפעמים היא יכולה להיות מאתגרת, אבל היינו צריכים לפעול מהר, והיינו צריכים לפעול חכם, כי לא יכולנו לעשות קופי-פייסט, כמו שהרבה פעמים עושים. לא יכולנו לגרום, נגיד, בסוליטר, ובכל העולמות של הסאגה, אתה או מנצח או מפסיד בשלב. אצלנו, מה זה אומר הפסדת? אתה מעצב, זה סובייקטיבי, אני יכולה להגיד לך, הפסדת? אז הבנו שאנחנו לא יכולים ליצור חוויה של lose or win, אנחנו צריכים ליצור חוויה של כמה טוב עשית את זה. אז עשינו סקורינג שהוא חדש, הוא בין לב ל3 לבבות, ושחקן יכל להתקדם בשלבים מבלי לנצח או להפסיד. וזה כבר היה חדש ואחר, זאת אומרת, היו שני תהליכים שקרו במקביל. אני מעצבת ומתקדמת, בלי קשר לכמה טובה הייתי, וממקביל אני מקבלת את התוצאות ולפיהם את הפרסים. וזה כבר שונה ממשחקי סאגה אחרים, וזה היה נורא מגניב לפצח את זה. בעיקר שהשחקניות שלנו לא רוצות להפסיד, הן רוצות להבין כמה טובות הן היו. וזה טרמינולוגיה קטנה, אבל היא משמעותית שלקחנו לתוך רידקור. והדבר השני שיצרנו מהדבר הזה, זה שליטה כלכלית מוחלטת בחוויה של השחקנית. פתאום אני לא משווה אותך לקבוצה של עוד 9 שחקניות, ואם היא קיבלה מקום ראשון את 10, אלא גם את וגם היא יכולת לקבל 3 לבבות, תלוי כמה טוב עשיתן את זה. וככה יכולתי לשלוט בציון שלך, וכמה טובה את, ואת ההתקדמות שלך, ולהרגיש כישלון לא ישר על ההתחלה, ולא להרגיש כישלונות ברצף. זאת אומרת,
כל החוויה הכלכלית שהצלחנו ליצור בעקבות זה, יצרה בתור התחלה בפתו, חוויה מהממת, ו-retention day 2 השתפר, ספרי דקה, מה קרה על ה-day 2 משם? הייתה עלייה משמעותית, זאת אומרת, אני מדברת איתך על 10-16% בתוך כל הטסט, וזה דברים מכובדים מאוד בעולמות של פוטו. כמה שחקניות נגיד מתווספות למשחק הזה ביום? איך זה עובד? אני לא יודע לשלוף לך את זה. לא, אבל זה באלפים, עשרות אלפים. כן, זה באלפים, לא עשרות אלפים, זה באלפים, אבל בלונג טרם זה משפיע. זאת אומרת, כל אחוז של עלייה ב-retention day 2, כנראה יתפגרס ויגיע ל-retention day 30, וזה היה סופר מעניין לראות את זה. ו-day 30, רק תסדרי את האוזן, זה מישהי שכבר יש לה הביט. נכון, לגמרי. אבל הקטע הוא שאם היום אני אספר כזה כספוילר למה קורה, היום השחקניות החדשות לא מכירות את הלייב, שהלייב זה האתגרים, כמו שזה היה פעם, עולה ויורד ל-48 שעות. הן קודם כל מכירות את הסאגה. זה המשחק מבחינתם. זה גם האונבורדינג הכי טוב, נכון? לגמרי. ומי שרוצה ורוצה משהו יותר תחרותי, תלך ללייב, אבל זה כמו עוד איבנט, זה לא המהות של המשחק. אז כאילו אם את צריכה עכשיו כזה לעשות אחוזים, אז זאת אומרת, מרבית השחקניות ילכו לשם. בתחילת הדרך בוודאות. אני רוצה שתספרי טיפה, מה קרה מאז? אז קודם כל, ברגע שהיה לנו את האפשרות הזאת והיה לנו את הסאגה, התחלנו בעצם להתחיל לבנות שכבות מעל כל מיני איבנטים, על גבי זה, אני יכולה לבקש מהם לעצב איקס עיצובים, ולא יהיה סיכון שלא יהיה את העיצובים האלה במשחק, זאת אומרת, זה נשמע נורא בסיסי, אבל מוניטיזציה לא היה להם עם מה לעבוד בעולמות שהתוכן נגמר. אז התחלנו לעשות שכבות של מיד-טרם, ושם גם עשינו כמה טעויות. כי כשהתחלנו לעשות את שכבות המיד-טרם, הלכנו להסתכל על משחקים אחרים. תסדרי את האוזן על שכבות? בכללי במשחק יש שכבות. יש את שכבת קור, שזה העיצוב במקרה שלנו, הסאגה שאותה תיארתי מקודם, שממש בנינו אותה מההתחלה, ואז יש שכבות מטה ושכבות מיד-טרם, כל מיני דברים שתומכים. אנחנו בעצם מבקשים משחקן לשחק את הקור, ודרכו הוא יכול לצאת לכל מיני פיצ'רים צדדיים. אז מיד-טרמים זה בדרך כלל איבנטים של 3-5 ימים, זאת אומרת להתחיל לייצר הביט לשחקן במונחים כמה עיצובים אתה מעצב ביום, כמה אתה משחק, ובדרך כלל האיבנטים האלה דוחפים אותך קצת להגדיל הביט. אז בנינו כל מיני איבנטים כאלה, חלקם היו מאוד מותאמים לשחקניות שלנו ועבדו מעולה, וחלקם היו קצת קופי-פייסט במשחקים אחרים, ושם שגינו כי הפיצ'רים לא כולם עבדו, חלקם היו לא מתאימים לקהל יעד שלהן, תחרותיים מדי, מלחיצים מדי, הן באות להירגע. זאת אומרת, תוך כדי תנועה למדנו מה יותר עובד עבורנו ומה לא, והתאמנו את הקלנדר בהתאם. וואו, הקטע הפסיכולוגי כל כך עושה שכל. ממש. נכון, אולי תרחיב, אנחנו נפתח שנייה סוגריים ואנחנו נדע גם לסגור אותם, אבל כשדיברת בעצם על זה שהן מחפשות הן לא מחפשות את הלחץ. נכון. זה כל כך מתיישר לי. אז מה עוד למד בהיבט הפסיכולוגי? על השחקניות שלנו ספציפית, אתה שואל. רק על שלכם, כן. אז קודם כל, הן צריכות שיכירו בהן, שיגידו להם כמה מעצבות טובות הן, כמה הן מוכשרות. יש לנו, זאת אומרת, מחלקה שלמה שהיא אחראית על קונטנט, והתפקיד שלהם הוא מטורף. יותר מהמוצר ויותר מכולנו, כי הן יוצרות להם את התוכן של החדרים, את האופן שבו הן מתקשרות עם השחקניות, גם בסושיאל. ושחקניות שמאוד מאוד רוצות שיראו אותן, ושיכירו בהן. מה זה אומר בסושיאל? כאילו שהן מוציאות את זה ועושות שייר? בפייסבוק, בדיוק, יש לנו קבוצת פייסבוק סופר חזקה, יותר חזקה מהרבה משחקים אחרים. וזה בגלל שהן אוהבות שיכירו בהן, זה בגלל שהן רוצות שיגיבו לעיצוב שלהן, ומה הן חושבות עליו, והן מפבלשות אותו שם בפייסבוק, ומקבלות מלא תגובות, זאת אומרת, זה נשים שאוהבות שיכירו בהן, וזה נשים שאוהבות עולם טוב. זה נשמע קצת פנטזיונרי, אבל משחק זה פנטזיה, אז זה מקום מעולה לעשות את זה. לדבר על יום האישה, ולדבר על תרומה על הקהילה, ולדבר על הצלת כדור הארץ. זאת אומרת, תכנים מסוימים שאנחנו מבינים שהם גורמים להם להיות engaged עם המשחק. זה נורא מתחבר למעמד הסוציו-אקונומי שהזכרת, אוקיי. חד משמעית. וגילינו שהן באות קודם כל to relax. ולא להיות בלחץ, וזה גבול הדין, כן? כי משחק צריך להלחיץ. אנחנו רוצים לגרום, קצת לדחוק אותך לפינה, ושתוציא כסף.
אז זה ספקטרום דק, שאנחנו עדיין לומדים אותו, וזה באמצעות A-B טסטינג לכל פיצ'ר שאנחנו עושים, שמוצא את הבאלנס בין אינגייג'מנט להרגתם אותי, הלחצתם אותי מדי, אני לא משחקת. ממש רואים את זה, וזה סופר מעניין. כמה זמן בערך שחקנית ממוצעת, בואי נקרא לה, שעברה את ה-30 יום, משקיעה ביום באפליקציה? הרבה. זאת אומרת, זה יכול להגיע לשעה ביום. ממש הזמן מסך שלהם, כמו שאני מדמיינת אותו, הולך בעיקר ליריד הקור ולאיזה סדרת נטפליקס. ואתם כזה, אני לא הקהל, אבל אתם גם כמו דולינגו, בעצם עובדים עם ה-urgency של notifications וכל ההיבט הזה? כן, לגמרי. כמו כל משחק, יש notifications של התוצאות שלך מוכנות, בואי תראי כמה קיבלת, אתה יודע, כל הדבר הזה שמחזיר אותך למשחק. וגם יש לנו סטריק, אגב, כמו דואלינגו. דואלינגו, אחד הכלי רטנשן הכי טובים שהם עשו לדעתי, שיוצר ממש סטיקינס, זה הלהבה הזאת, שכל פעם ששחקן מגיע, שחקן, יוזר, דואלינגו, אני לא יודעת איך הם קוראים לעצמם, אז הוא מקבל את הסטריק הזה, וגם אנחנו אימצנו את זה, זאת אומרת, זה כל מיני תרגילי הביט כאלה ש... את יודעת למה? כששמים משהו מדיד למישהו מול הפרצוף, הוא ינסה להשלים אותו. לגמרי. או שהוא ירגיש רע בדרך. אז בואי נסגור את הסוגריים ונחזור. ואז הגיע GM חדש. והגיע עם גישה חדשה, זאת אומרת, הוא בא והתחיל לשאול שאלות על הדאטה מחדש, הוא אמר, אוקיי, מגניב, עשיתם פה משהו ממש אחלה, אבל בוא נזהה מה עדיין הפיין פוינטס העיקריים ביריד הקור, וצריך לתקוף אותם. והוא דקר 2 נקודות עיקריות. הראשונה זה הרטנשן הארוך טווח, נכון? דיברנו מקודם על זה שהסאגה מאוד תרמה לרטנשן די 2 עד די 30, אפילו חלחלה לדי 60, אבל מה קורה עם די 180? מה קורה עם 360? זאת אומרת, ככל שאנחנו נגדיל את הרטנשן בימים האלה, ה-ROI כמובן יהיה טוב יותר, והוא זיקק שאנחנו עוד בכאבים שם, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מייצרים איזשהו אינגייג'מנט ארוך טווח. אגב, כאב שנמצא בהרבה מאוד משחקים עכשיו. אני ממש מכירה קצת מתעשייה שכולם מחפשים את הדרך להשאיר שחקנים לאורך זמן, והדבר השני שהוא אמר זה שהכלכלה שלנו לא מספיק מדויקת. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים בוודאות ובצורה פרטנית כמה שחקנית תוציא בדיוק בכל יום. למה? כי יש לנו במשחק דבר שנקרא שימושים. לכל אייטם ששחקנית משתמשת בו, נגיד צבע של ספה, יש שימושים, היא קונה בבת אחת 5 פעמים את הצבע של הספה. ואז בעצם יכולים להיות ימים שהיא תיכנס לעיצוב, ותשתמש רק בדברים שכבר יש לה, והיא הוציאה 0 קוינס, וקיבלה ריוורד בחזרה. הוספתם עליהם משך זמן שהם תקפים, אוקיי. בדיוק. ואז אנחנו, אמנם הם הוציאו את הכסף הזה מתישהו, אבל זה לא קורה היום, בשעה הזאת, ואנחנו לא יכולים לשלוט בדבר הזה בצורה אדוקה. ואנחנו מבינים שזה כאבים גדולים שאנחנו ממש עובדים עכשיו על איך לעשות את הלופ הזה מחדש. ועל הדיסקאברי של זה, את יכולה לדבר קצת? כן, אני אדבר בעיקר על העולמות של רטנשן ארוך טווח. אז איך ידעתם שעכשיו אתם תשנו בעצם את חוקי המשחק, בהיבט הזה, ושזה יהיה בסדר? איך לקחתם את הסיכון הזה וניסיתם להתמודד איתו? קודם כל, כמו שאמרתי, בגלל שריד הקור זה אוף מוזר, זה קצת להיות או לחדול. זאת אומרת, המטרה שהמשחק הזה יתפוצץ. לא, רגע. אבל עשית פה מאמץ, רץ 2, בנית משהו, את לא הולכת ומתאבדת על זה, אז מה עשיתם? אנחנו לא סוגרים דברים שכבר עשינו, אבל אנחנו מבינים שעוד דברים שהם לגאסי שלנו מפעם, לא מאפשרים לנו להתקדם, לבנות את הכלכלה בצורה המדויק שרצינו. ואנחנו כן חושבים שגם לשחקנית זה יעשה טוב, בהרבה מאוד דברים. אבל הלכתם, בטח דיברתם עם שחקניות, ניסיתם לחוש מה העניינים, איך כן, לתקשר את זה? חד משמעית, אנחנו אגב בימים אלה, בקבוצות מיקוד של מה דעתך אם נעשה את זה, מה היית רוצה לראות, מה היית מצפה שיקרה עם השינוי הזה, זאת אומרת, איכשהו לרכך לפחות את הקומיוניקציה, או את האופן בו אנחנו פותחים את השינוי הגדול, וגם כמובן, כמו תמיד, מתחרים, וברוב המשחקים האחרים, המשחק עובד כמו שאנחנו רוצים שהוא יהיה, ולא כמו שהוא היום אצלנו. אז אנחנו מאמינים שיש משהו שבאופן שבו אנחנו מתכננים את הכלכלה העתידית, שיותר נכון לחוויית שחקן גם רפרנסים של משחקים אחרים.
ובאמת, מי המתחרים בשוק הזה? איך זה נראה? בטח קמו עוד רידקורים מאז שהתחלתם, נכון? חד משמעית. קודם כל, תמיד יש כל מיני סינים רידקורים. ניסיתי לחשוב איך אומרים את זה במנדרין, אוקיי. זה ממש ככה. היו כל מיני מתחרי קופי-פייסט כאלה, ממש. שלהם אין סיכוי, כי להביא יוזרים זה מאוד יקר. אתה צודק. הם עולים, הם לרגע כזה נראים מעניינים, והם גם נעלמים מהר מאוד. ויש לנו שני מתחרים ממש שנמצאים בשוק, זאת אומרת, יש לנו את הום דיזיין ועוד משחק, שהם שם בשביל להישאר, שמהם אפשר ללמוד הרבה. אבל כבר שאנחנו השקנו את הסאגה, כבר קצת בידלנו. אנחנו כבר מדברים קצת על עולמות אחרים, והמכניקה שלהם היא לא לגמרי זהה. זה המתחרים הישירים, לא מהם אנחנו לומדים הרבה. אנחנו הרבה פעמים הולכים לעולמות שהם דומים אך קצת שונים, כי אנחנו מאמינים שגם המתחרים הישירים עוד לא עשו משהו גדול מספיק וטוב מספיק בשביל להתפוצץ. זה עדיין ואקום, שדה שהוא ואקום לגמרי. כן, ואני חושב שזה גם הולכת לשם, כי שוב, כי בתור מישהי שלמדה פסיכולוגיה ומדעי המוח, את מבינה שמשחק זה משחק, נכון? לגמרי. למרות שבמקרה הזה זה לא משחק. אבל זה משחק. וגם אם זה לא המשחק, כל האלמנטים שקשורים לחוויית בן אדם, ואיך הוא חושב, ולמה הוא מקבל את ההחלטות, ובאיזה רגע הדופמין משתחרר במוח, שזה לא ברגע הפרס, זה האקספקטיישן לקבל את הפרס. כל מיני דברים קטנים כאלה הם מהותיים בעולמות של גיימינג בעיקר, אז זה לגמרי מתקשר. ולגבי הפתרון של הרטנשן, הארוך טווח, איתם כבר ממש דיברנו. אנחנו ממש מראים לשחקניות אפשרויות שאנחנו רוצים ללכת אליהם, ולשמוע מה יותר מפתה אותן. ואנחנו ממש רוצים לבנות איזו חוויה שהיא משהו שהשחקנית תבנה, והיא לא תרצה להיפרד ממנו. תוכל להרחיב על זה קצת? אני אנסה בעולמות שאני יכולה. אז כמו שאמרתי, ברידיקור יש כבר פרוגרשן ויש מסלול, אבל אין מקום שבו אני בונה איזה דבר שאני כבר מתגאה בו, ואני רואה אותו נבנה, ואני רואה אותו גדל, ואני רואה אותו מתפגרס, ואני לא רוצה לאבד אותו. כי אחרי 180 ימים, לא יבוא לי לעזוב את הדבר הכל כך יפה הזה שעשיתי. כי אני רוצה לעשות אותו עוד יותר יפה. כי חבל. נכון. זה קצת כמו הסטריק בדולינגו, כמו שאתה אומר. לגמרי. חוויית לא סוורז'ן, אני לא רוצה להפסיד כבר את מה שעשיתי. ואנחנו מאמינים שזה עם emotional connection, כי זה שלי, ואני בניתי, ואני עשיתי אותו, יכול לייצר איזושהי קשרות ארוכת טווח יותר עם משחק. אנחנו יכולים לראות את זה בג'ונס ג'רני, שהם ממש בונים עולם. ואנחנו יכולים לראות את זה בסוליטר, שהם בונים חווה. זאת אומרת, יש כל מיני תמות שונות, של אני בונה משהו שהוא כבר ממש פרסונלי שלי, ולכן אני רוצה להמשיך להשקיע בו ולא לעזוב אותו. שזה מאוד מאוד הגיוני, אולי אני אפילו לא אכנס לשחק, אבל אני אשלם כסף כדי לשמר אותו. לגמרי. מסקרן. עוד כמה אנשים האלה? כמה שנים עוד יש לרוץ איתה? לא, מגיעות חדשות, יאללה, אל תגיד. הם 40 פלוס, הרוב המוחלט. לא, אני צוחק, לפי הפייסבוק זה היה די ברור. אז תספרי דקה, בואי נעשה שיפטינג גירס מהיר. מה בעינייך הפרודקט סקילס הכי חשובים באנשי מוצר? נגעתי בזה קצת בהתחלה, אני אקרא לזה ownership, אבל לא רק במובן של אני אחראי וברור וזה פיצ'ר שלי, אלא במובן של אני צריך להבין מה כל הסטייק-הולדרס שלי עושים, לפחות קצת, כדי להיות מקצוען. ספרי טיפה על הסטייק-הולדרס שאת עובדת איתם. אז אנחנו עובדים בטאסק פורסים, שזה אומר, יש כאלה שקוראים לזה סקוודים, זה אותו דבר בשינוי אדרת. כבר יש לכם אייג'נט שעובד איתכם? מה זה אומר אייג'נט שעובד איתנו? דמייני חבר צוות וירטואלי או יותר מאחד. עוד לא. לא, אוקיי. אבל אני מחכה לו, לאייג'נט הזה. אז יש לי בעצם חבר מכל מחלקה, קודם כל יש את הצוות R&D, אז כמובן שהטים ליד R&D, UXer, מוניטיזציה, כלכלה, BA. לא נרחיב הכל תפקיד, אפשר לשמוע את הפרק עם רון. לגמרי. אבל הפואנטה זה שאם אני לא אבין קצת כלכלת משחק, אז הפיצ'ר שלי יכול להיכשל על זה שבנו לו כלכלה קשה מדי. לדוגמה, ואחד מהתפקידים שלי כמנהלת מוצר, זה להסתכל על האקסל של הכלכליסט בנה, ולהגיד, תקשיב, נראה קשה.
ואם אני לא יודע להגיד את זה כמנהלת מוצר, אז דברים לא יכולים לחמוק, והם יכולים להרוס או לפוצץ את הפיצ'ר. וככה על כל דבר, אני צריכה לדעת איזה שאלות דאטה לשאול, ואני צריכה לדעת לאתגר את ה-UX'רים, מה שהוא בחר לעשות, ואפילו לדעת לאתגר את המפתח עם אסטימציה או דרך שהוא בחר לבנות את הפיצ'ר. וזה אני חושבת שיכול להפוך מנהל מוצר מאחלה למצוין, כי הוא יודע לרדת ולדעת בכל מיני דקויות של סטייק-הולדרס שונים ולאתגר אותם. ומה המפתחות שלדעתך יכולים להביא מישהו או מישהי לשם, להיות מבקר, אבל מבקר טוב? למשל, סתם, אם אני, כמו שעשית בהתחלה, אני אלכלך את הידיים, אני אשחק במשחק, אני אלמד אותו, זה כבר כנראה דרך לשם, מה עוד? כמישהו שלא מגיע מהעולמות האלה, הכוונה? לא, תראי, אפילו אם את עכשיו נכנסת למשחק חדש, את רוצה להיות ברמת ביקורת, או איך שלא קראנו, התגור גבוהה מספיק, להיות חדה מספיק, נכון? נכון. אז קודם כל זה להבין את התפקידים של כל מחלקה, וקצת להבין רגע יום בחייהם, זאת אומרת, להבין מה הם עושים, להבין איך הם מתחילים לבנות קובץ קונפיגורציה, זאת אומרת, לשאול שאלות שהן לאו דווקא בתחום אחריותי, אבל הם בתחום... מניעים את המכונה. ממש ככה. ואם אני ספציפית בגיימינג, אז זה לשחק את המשחק, ולהתחיל לשאול שאלות, למה פה אני כל הזמן מפסידה? לבוא לאיש כלכלה ולהגיד לו, תגיד, זה בכוונה ככה? זאת אומרת, לנסות להתחיל לשאול שאלות ולחקור את הדברים שאני מרגישה כשחקנית. זה מקפיץ אותי רק ליתרון, כאילו לדבר השני שחשוב שיהיה לאיש מוצר, וזה כזה obvious, אבל זה כל כך חשוב וזה יחסי אנוש. אנחנו כל כך הרבה עובדים עם אנשים, ואנחנו לא מנהלים אותם, אבל אנחנו צריכים שהם יעשו בשבילנו הרבה. ושהם יתעדפו את הפיצ'ר שלנו במקום הראשון, למרות שיש להם 1,001 דברים שהם צריכים לעשות היום, עכשיו, דחוף. ולדעת לבוא לבן אדם ולהניע אותו, לרצות לעבוד איתך ולרצות לעשות את זה, לא לסמן על זה וי. לעשות את זה הכי טוב, זה מלאכה חשובה מאוד לאיש מוצר. זה גם יחסי אנוש, אבל זה גם מחזיר אותנו למכור ולשווק, נכון? אולי תרחיבי על זה טיפה, כי אני בטוח שלא הגעת לשם, אולי כן, בעצם הגעת מאג'נסי של, עבדת בעצם בצוותים לפני כן. נכון. ועבדת עם לקוחות, אז ככה שאני בטוח שלך את הכלים האלה בארגז כלים, אבל מה עובד לך טוב? אני חושבת שאני מגיעה עם מלא פשן ואנרגיה, יחד עם ההבנה, אני לא אבוא להנהלה ואגיד להם, קחו את הפיצ'ר הזה, ובלי להבין טוב מאוד למה הוא באמת נכון, ואני אשכנע את עצמי קודם כל, מאוד ברור, למה הפיצ'ר הזה טוב, ואז אנחנו הכי יכולים למכור אותו, כי אנחנו באמת מאמינים בו, יחד עם כזה גב של סטייק-הולדרס שתומכים בנו, והם באים, אנחנו מגיעים מגובשים תמיד כשאנחנו מציעים פיצ'ר חדש. הגעת אליי, כן, אבל הגעת אליי מהסוף, כן? כן, אז תגיד לי, לא, כי קצת נראה לי שאת כאילו הולכת, ואת רותמת אותם, נכון? ואת מסבירה להם, שיקחו חלק, וגם יש לך מטרה, את עובדת על משחק, שא' כנראה הוא בן זונה, ויש מלא כאילו פוטנציאל להרוויח בו כסף, נכון? כאילו, את מוכרת את האירוע הזה, נכון? נכון, כן. קודם כל, זה לבוא ולחבר את הסטייק-הולדרס שלי למשימה. וזה גם דורש גמישות, כי הם לא הסכימו איתי, אתה יודע, מאלף עטף בכל הרעיונות שאני חושבת שצריך לעשות, ואני צריכה גם לראות איפה אני מתגמשת בדרך, כדי שהם ירגישו שהם חלק, והם לא ביצועיסטים. הם יכול להיות שהם צודקים, כן? חד משמעית. אז זה לדעת להקשיב אקטיבית, זאת אומרת, לא כזה, תקשיבו, תנו, בסדר, שמעתי אתכם ונתקדם, לא, ולדעת כל הזמן לאתגר את עצמי, ולהיות גמישה איתם, ואז כשאנחנו כבר צוות, הכל יותר קל, כאילו, כשכולם תחת המטרה, שכולנו מגיעים להנהלה באיזה דעה ברורה ונחרצת, אז יותר קל למכור כל דבר שאנחנו נציג, וזה כלי קריטי. מהמם. תגידי, איזה שימוש את עושה בכלי AI, או בכלל אם אתם עושים במשחק? אז יש לנו שימוש, האמת, בעיקר בעולמות הארט, קודם כל, אנחנו ממש יוצרים אסטים וסקינים חדשים, כל מיני פיצ'רים עם AI, זה מטורף. זה בטח גם מוזיל משמעותית תלויות המשחק. חד משמעית, זאת אומרת, ארט דירקטור אחד יכול לייצר דברים ענקיים, בלי צורך במיליון ארטיסטים. זה עדיין אבל לא פותר את הבעיה לחבר'ה הסינים האלה שהזכרנו מקודם.
כי להביא את השחקן, ונכון, זה הדבר. חד משמעית, זה לא פותר את זה. זה רק כאילו פותר משחק סקלבילי כבר, להמשיך ולהריץ אותו בצורה יעילה יותר. פיתוח, משתמשים ב-AI ל-QA, ממש כזה... QA לפיתוח, נכון? לגמרי. ואני משתמשת בעיקר להתייעצויות כזה, מכיר עוד משחקים, קצת CI אני יכולה להשתמש, בעיקר עם הצ'אט GPT, כאילו לשאול אותו שאלות, וכן אני מודה, הרבה פעמים אני כותבת בלבולי מוח לעצמי במהלך פגישה, ואז אני אומרת לו, תעשה לי מזה מיטינג סאמרי, והוא מסכם לי את הפגישה בצורה נורא ברורה, אחרי שאני כתבתי שם בליל תוך כדי. אז כן, בעיקר בעולמות האלה. נגיד סתם, את הכלכלת משחק ודברים כאלה, אתם לא חושפים לשם, נכון? נגיד לאתגר את זה? או... אז קודם כל יש לנו ספציפית לפלייטיקה, זאת אומרת, אפשר לשאול שם קוד וסקיואלים ולגמרי, זאת אומרת, זה בתוך מייקרוסופט וזה של פיילוט וזה מוגן, אז אפשר לשאול מה שרוצים בגדול. שזה ממש בעיה, נכון? אף אחד לא מדבר על זה. נכון. אבל לכל עובד יש עכשיו פתאום את המנוי שלו, לכלי שלו, שהוא מוציא חוץ את הקוד ואת הדברים. לגמרי, אז פלייטיקה פתרו את זה, מה שנקרא, ישר שולח אותך, אם שואלים אותך אם זה לשימוש אישי או ביזנסי, ושולח אותך לביזנס ולמקום מוגן וסבבה. וכלכלה משתמשים בזה, אני בטוחה בכל מיני שאילתות שלהם לקראת בניית קונפיגורציות למיניהן, גם בטוח. אולי שווה לך סתם, את הזכרת את העניין של לאתגר, אולי זה שימוש טוב, לתת קונטרה לעצמך, נכון? האמת שכן. אפשר תכלס, אני מדמיינת עולמות שבו אני מעלה קונפיגורציה של כלכלה ושואלת אותו, תתאר לי איך החוויה הזאת תהיה לשחקן בפועל. אנחנו אצלי בחברה עושים את זה לא מעט. וואלה. מאתגרים בעצם את ההבנות שאנחנו הגענו איתם, כי אנחנו מבינים שכנראה אולי טעינו בדרך, ואז אומרים לו, בוא תציג עכשיו דעה או ארגומנטס הפוכים לגמרי לזה, ובוא תוכיח לי למה. מעניין מאוד. תשכנע אותי. כן, זה ממש כלי מוצלח, במיוחד בשלב דיסקאברי, כשאתה מגיע עם כל מיני הבנות, ואתה בטוח שאתה צודק, אז כן, זה קונטרה טובה. יפה. אז בואי נחזור עכשיו לאיזושהי המלצה, או איזשהו טיפ שיש לך, שתרצי לרפרר אליו בעתיד. משהו שכזה פוצץ לנו את המוח. אני לא יודעת אם זה פוצץ את המוח, כי לפעמים זה המובן מאליו, אבל מבחינתי זה המון בניהול מוצר, וזה לדעת לתקשר. אגב, כשאני אומרת תקשורת, זה עם כולם. לדעת להשאיר את כולם up to date, מה קורה. אם זה הסטייק הולדרס שלי, אני לא רוצה שהם ירגישו שהם מנחיתים עליהם דברים, לא. הם צריכים כל הזמן להתעדכן בלמה, למה בחרנו לעשות את הבחירות שעשינו, כי בסוף מנהל מוצר אפשר לשמוע את כולם, ואנחנו צריכים לחתוך. ויש דעות שונות, אבל מישהו צריך להגיד, טוב, נלך עם הדעה הזאת ולא הזאת, ויהיו כאלה שהתבאסו. אז התפקיד הוא לתקשר את הלמה, ולדעת להסביר את עצמנו לכל מיני אנשים שונים. אגב, אני הרבה פעמים פוגשת את זה שאני צריכה להסביר ל-UXer, למה הכלכלה ניצחה, וכל מיני דברים בתחום, וזה חשוב שאנחנו נדע להסביר את עצמנו, וגם להנהלה, לתקשר למה החלטנו את מה שהחלטנו, למה נדחה, למה אנחנו חושבים שאנחנו צריכים את העוד חודש פיתוח הזה, כי אחרת הפיצ'ר לא יעבוד. אז כן, תקשורת עם כל הגורמים, וכמה שיותר לדלבר החוצה, עוזר מאוד לתפקיד של PM. זה הצעה מעולה, גם אם יש לך את זה שהם במקום להפנות אותנו וזה, זה יכול להיות מגניב, אבל בגדול בחברה שהיא מעל 100 איש או מעל X אנשים, זה לפחות ממש רלוונטי לגמרי, וצריך להיות מגובה גם וקצר, נכון? נכון. זמן שכולם יקר. זה ממש ככה. ואתה יודע, אתה יכול לכתוב סיכום במייל ואף אחד לא יקרא, ואתה יכול לכתוב את זה בתים, זאת אומרת, אתה צריך להבין כבר את הפרסונות ולהתאים אליהן. אני יודעת שיש אנשים ממש פרסונלית, שאני באה אליהם על הראש, אומרת להם, שומע? ככה וככה וככה. כי הוא לא יראה את זה לא שם ולא פה, ואני רוצה אותו מעודכן, אני רוצה אותו איתי, אני רוצה אותו כבר משוכנע ולא מופתע בפגישת הנהלה. עוד טיפ ככה שעל הדרך. זאת אומרת, אתם יודעים, לעשות לובינג לפני שאתם מגיעים להנהלה. אתם צריכים אנשים שכבר מסכימים איתכם על העמדה ממחלקות שונות, עם דעות שונות, והלובי הזה חשוב לפני זה. זהו, זה לגמרי שיווק ומחירות ברמה הכי בסיסית. אתה הופך את החיים ליותר קלים. 100%. וגם אתה מקבל פידבק, שאולי עוזר לך להדק את המסר, אפילו טיפה יותר, או את. לגמרי. מהמם, יאללה, מגניב, היה מה זה אחלה פרק, ולמדנו המון. רציתי לפני סיום לשאול אותך על האקדמיה, זה משהו שהוא פתוח כרגע, איך זה נראה? אז עכשיו ספציפית אין גיוסים לאקדמיה, אבל אחת לכמה זמן יש. אגב, בכל מיני תפקידים, פרודקט, BA, מוניטיזציה וכו'. אז ממש ממש מגניב והזדמנות מעולה. לא יודעת מתי ייפתח בפעם הבאה,
אבל ממש מביאים אנשים עם סקילס של יחסי אנוש ושל סדר וארגון וכל מיני סופט סקילס של פרודקט, וממנפים אותם, אז ממש הזדמנות מגניבה להיכנס לעולם המוצר. ואיך כדאי ליצור איתך קשר? אז קודם כל אפשר למצוא אותי בלינקדין, תמיד, אני שם, גילי דנג'לי. וכמובן, לא יודעת מה, פייסבוק, אינסטגרם, מה שתופס אצלכם. אני תמיד פה, ואם בא סתם להתייעץ על ניהול מוצר, או בכללי, אפשר למצוא אותי שם. יאללה, מהמם, גילי, איזה כיף, ושיהיה בהצלחה בוורסיה החדשה, אולי ניפגש עוד שנה, נשמע על ההצלחה. אני אשמח לספר על זה שהתפוצצנו. מה, אני כבר אהיה בדי, מי יודע כמה. אז יאללה, היה מעולה ממש. ביי בינתיים. ביי ביי. היי חברים, תודה על ההקשבה. אם מצאתם את הפודקאסט הזה בעל ערך, תוכלו להירשם, לעקוב אחרינו, כמובן לפרקים נוספים בספוטיפיי, אפל פודקאסט או כל אפליקציה אחרת. כמובן שאם לא מצאתם אותנו באיזושהי אפליקציה, אשמח שתכתבו לנו. נשמח מאוד ל5 כוכבים בכל פלטפורמה ושתעקבו אחרינו, כדי שעוד מאזינים יוכלו להיחשף אלינו ולמצוא את הפודקאסט. אתם גם יכולים למצוא את הפרקים הקודמים בכל אפליקציה או בערוץ היוטיוב, יש לנו לינקים בתיאור. אז עד הפעם הבאה, יאללה, תהיו יעילים וביי ביי.